אוקיי. אנחנו נדבר כמה דגשים לגבי ליל הסדר. בליל הסדר, רבותיי, כתוב בזוהר הקדוש דבר מבהיל. הוא אומר, כיוון שבלילה הזה הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, ואנחנו יודעים שהחגים שלנו זה מלשון חוגה. זאת אומרת, זה כל הזמן של השנה מסתובב. כשמגיע אותו זמן של מה שקרה בהיסטוריה של עם ישראל, זה חוזר על עצמו מבחינה רוחנית פעם נוספת. זאת אומרת, זה לא סתם. אנחנו זוכרים את יציאת מצרים, זוכרים את היום הגדול הזה של הניסים הגדולים שקרו שם. זה לא שזה רק זוכרים, אלא זה קורה עוד פעם באותו לילה. עד כדי כך שבזוהר הקדוש מובא, ככה מביא רבנו ארי, וזה אמר לנו חכם בן ציון, הרב פלא פלאים. הוא אומר שהמעלה של תפילת ערבית בליל ראש השנה יותר מהמעלה של נעילה ביום הכיפורים. עד כדי כך, הכוח של התפילה בליל ראש השנה, בליל פסח, מעלה גדולה. למה? כי בשעה הזאת שערי שמיים פתוחים לכל עם ישראל. ביום כיפור אתה צריך תפילות, אתה צריך מאמצים, אתה צריך הכנה, אתה צריך תשובה, אבל בליל פסח הקדוש ברוך הוא פותח את שערי שמיים באופן אוטומטי לכל עם ישראל, ולכן הוא אומר שצריך לכוון מאוד מאוד בתפילה הזאת של ערבית בליל פסח, כי זו תפילה מאוד מאוד מרוממת וגדולה. וחוץ מזה אומר הזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא קורא למלאכי השרת, שולח אותם לבתיהם של עם ישראל. הוא אומר, לכו תראו איזה בנים יש לי. כמה, למעלה מ3,000 שנה עברו, מאז שעשיתי להם את הניסים הנפלאות, והם לא שוכחים. כל המשפחה יושבים ביחד, מספרים את הניסים, את הנפלאות שעשיתי להם, זוכרים את זה, ומשבחים אותי ומהללים אותי, ומקיימים את המצוות שלי, ואוכלים את המצות, ושותים את היין. הוא אומר, אז מלאכי השרת באים בתיהם של ישראל, מתפעלים? אומרים, מה זה? איזה אומה ולשון זוכרים כל כך הרבה דברים שכבר עבר כל כך הרבה שנים? מי זוכר דבר כזה? תשאל את האמריקאי, תגיד, אתה יודע מה היה קולומבוס? הוא אומר, לא יודע מי זה ולא מעניין אותי ממנו. תגיד לי מה עם הכסף, זה שמעניין אותי, לעזוב את כל השאר זה. לא מעניין אותו כלום. אבל עם ישראל, שתבע שמו לעד, כל הזמן זוכרים את הניסים, הנפלאות והחסדים. והבנים שלנו יזכרו את מה שקורה לנו היום. הגמרא אומרת שאין בעל הנס מכיר בניסו, רבותיי. הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל כך הרבה ניסים ונפלאות שאנחנו כבר לא מעכלים מה קורה. אני שומע איזה בן אדם אתמול, הרב, הייתי באשדוד, הלכתי להביא מצות, נהיה אזעקה, נכנסנו למקלט של המאפייה. מזל שהיה שם מקלט. אז מישהו הראה לי איזה סרטון ששלחו איזה טיל מתפצל או משהו. הוא מסריט את זה, ואז הוא אומר, איזה יופי! אתה משוגע? זה לא זיקוקים, זה פצצות. מה אתה מדבר? איזה יופי? אלא מה? מרוב שהקדוש ברוך הוא כבר עושה לנו ניסים, ואנחנו מיירטים אותם ומפילים אותם, זה כבר נראה לאנשים זיקוקים. הם לא מבינים מה זה. השם מרחם כל פצצה כזאת, הרס נורא והיום. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים נפלאות בימינו עכשיו. רק בעל הנס לא מכיר בניסו, אנחנו עוד לא מעכלים מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו. אבל בכל אופן, העניין הזה של ליל הסדר, אומר הזוהר הקדוש, הוא שולח מלאכי השרת לבתיהם של ישראל, לכו תראו מה קורה. תראו איך הם יושבים, משבחים, מפארים, מספרים את השבחים שלי. לכן אני תמיד אומר שבליל הסדר צריך, נכון, להיות בשמחה, אבל קצת רצינות. כי מה קורה? אתה יושב בסיבה, והוא מסכן עקום ככה, וזה עקום ככה, וזה לא מסתדר לו, והוא נשפך עליו היין, ומתחילים לצחוק, ומתחילים... אני אומר, תשמע, יש לך פה מלאכי השרת, זה לא צחוק. אנחנו בליל שבת אומרים, שלום עליכם מלאכי השרת, בואכם בשלום, ברכוני לשלום, שתזכו לשלום. אחרי זמן אומרים להם, בצאתכם לשלום, מלאכי השלום. אומר, חצוף, את הברכות קיבלת ואתה שולח אותי, זהו. תשאיר אותי לסעודה. תן לאכול משהו, תן איזה כזית מהחלה, תן משהו ל... מה אתה שולח אותי? עוד לא התחלנו. אז שמעתי פעם פירוש. חב"דניקים לא רוצים. הוא אומר, כן, יש כאלה לא אומרים את זה, אבל שמעתי פירוש שהוא אומר ככה. הוא אומר, אנחנו באמת מכבדים את מלאכי השרת. רוצים את הקרבה שלהם, רוצים את הברכות שלהם, רוצים שהם יישארו. אבל מה, אתה עכשיו יושב, מתחיל לאכול, יושב לידך מלאך. איך אתה יכול לאכול ליד מלאך? כל תנועה קטנה שאתה עושה ומסתכל עליך,
אתה לועס, הוא אומר, תראה איך הבן אדם הזה גשמי כזה, הוא כולו מונח בתוך האוכל, וזה. אתה לא יכול לאכול ליד מלאך. היה פעם, הרב עובדיה עליו השלום, כל שנה, לילה אחד של סוכות, היה הולך לבית של אליהו שטרית. זה היה העוזר שלו שהיה כותב לו את הספרים. אליהו שטרית, הוא היה חברותא שלי, והרב גנב לי אותו. לקח אותו אליו. ברוך השם, יצא מזה דברים טובים. אז הוא היה הולך כהכרת הטוב, שהוא יושב לידו, הוא כותב לו את הספרים. אז הוא היה הולך אליו כל שנה, לילה אחד בסוכות היה הולך אליו. אז הוא היה גם מביא את חבושה, היו עושים שם שמחת החג, והרב היה שמח, מכין לו סעודה. שנה אחת, אמר לי, תשמע, הרב מזמין כמה אנשים בודדים שיבואו גם כן, השנה הוא אמר שתבוא גם אתה. תבוא, אמר לי איזה יום זה, אמר לי, תבוא בלילה הזה, תהיה איתנו בסוכה. תודה רבה. באתי לשם, ואז התחילה הסעודה, הרב נטל ידיים, התחיל לאכול, אז הוא הביא לי גם כמנה של אוכל. אני ישבתי ככה, אז הרב אומר לי, הרב גדעון, תאכל, תני לאכול. רוצה הרב, אני לא יכול לאכול ליד הרב, אני לא מסוגל. אני לא, אל תתבייש, אתה כמו הבן שלי, תאכל. אני אומר לכם את האמת, לא הייתי מסוגל לאכול. איך אפשר לאכול ליד הרב עובדיה? הרב עובדיה יושב לידך גדול הדור, אתה יושב לאכול, זה אי אפשר, זה לא רוצה או לא רוצה, לא יכול. איך אפשר לאכול ליד גדול הדור? עכשיו, זה גדול הדור, יושב לידך מלאך. תעשה תנועה קטנה, לא הכי טובה, אני אתן לך מכה עם הכנף שלו, מעיף אותך, לא יודע לאיפה. זה לא פשוט. אז לכן, מה אנחנו אומרים להם? בצאתכם לשלום, מלכי השלום, מלכי השלום, תודה רבה, טוב שבאתם, קיבלתם אותנו, אנחנו שמחים מאוד, קיבלנו גם ברכות, אבל מה, תנו לנו לאכול, רוצים לאכול, בצאתכם לשלום. ותאר לעצמך עכשיו בליל פסח, לא שואלים אותך, צאתכם בואכם, הקדוש ברוך הוא שולח אותם מבתיהם של ישראל, יושבים פה מלאכי השרת. זה לא לילה כזה פשוט, זה לילה מכובד, אתה צריך להתנהג בצורה מכובדת. זה לא הרבה זמן לעשות צחוק, ההוא כמעט נפל, זה בקושי יושב, ההוא נשפך עליו היין, אחר כך במשך החג תצחק עליו. הלילה צריך קצת כובד ראש, משום כבודם של המלאכים. וגם, כמו שאמרנו רבותיי, צריכים לקיים את כל המצוות של הלילה כהלכתם. יש לנו שתייה של 4 כוסות, יש לנו אכילה של הכזיתות של המצה, שזה מצווה דאורייתא, יש לנו מרור, כורך, מצוות מגיד, לומר את ההגדה של פסח, להבין מה אנחנו אומרים בהגדה של פסח, זה לא העיקר לקרוא. יש כאלה מה, העיקר לקח את הקערה ועשה על הראש של השני, ביבי, נו, יצאנו ממצרים, ואלה אחרי זה אומר, נו, אלה, מה עם האוכל? זהו, חכה. צריך לקרוא את ההגדה, להבין מה אומרים, ותראו דבר מעניין. כמעט בכל העדות, אם תסתכלו על ההגדות של הדורות הקודמים, היה למטה תרגום של ההגדה בשפה שמדברים באותה מדינה. אלה תרגמו את זה לערבית, אלה תרגמו את זה לפרסית, אלה תרגמו את זה לאמהרית, אלה תרגמו את זה לאנגלית. למה? כדי שאנשים יבינו מה אומרים. אתה רואה? אתה אומר לו, תגיד, קח את הקערה, תגיד, לחמן יד יאכלו. בקושי יודע מה הוא אומר, אחר כך סופר את השיניים, מה נשאר לו בפה. או לא? עכשיו אתה אומר לו, נו, מה אמרת? הוא אומר, איפה אני יודע מה אמרתי? בקושי אמרתי, אתה שואל אותי מה אני אמרתי? אז תתרגם לו את זה, תסביר לו את זה. מה זה ארמי עובד אבי בארץ מצרימה? מי זה הארמי הזה? מה קרה שם בדיוק? שלבן ביקש לעקור את הכל. שאלתי פעם מישהו, מה זה לבן ביקש לעקור את הכל? אתה לא יודע מה זה? אמרתי לו, לא. תסביר לי. הוא אומר, לא יודע, כנראה יעקב אבינו נטע שם איזה גינה או משהו, הוא רצה לעקור לו את כל הצמחים. מה זה רצה לעקור? תגיד, אתה מרגיש טוב? על איזה גינה אתה מדבר? לבן הארמי רדף אחרי יעקב אבינו, מי היה שם? יעקב ובניו. והוא רצה להרוג את כולם. זאת אומרת, הוא היה משמיד את כל עם ישראל. זה היה כל עם ישראל בעולם. כמה היה? יעקב ו11 שבטים. עוד בנימין אפילו לא נולד. זהו, זה היה. הוא רצה להרוג את כולם. לבן ביקש לעקור את הכל, לעקור את כל עם ישראל. כולל בנותיו. מכדור הארץ. כולל בנותיו, רשע מרושע. מה זה? זה בן אדם נורמלי? איזה בן אדם נורמלי רודף אחרי החתן שלו? יעקב אבינו היה החתן שלו, הוא לא היה בן אדם זר. תגיד מה, אתה מטורף? רק מה, הקדוש ברוך הוא? ותראה איזה חצוף, מה הוא אומר לו? יש לי ילדי לעשות עמכם רע, אבל אלוהי אביכם לא נתן לי.
טוב, תשתוק! הוא אמר לך, לא, תשתוק, לפחות אל תגיד את זה. תראה כמה הוא היה רע, זה לא יאומן. מסכן יעקב אבינו, 21 שנה סבל את הבן אדם הזה. השם הצילנו. אבל זה, לבן מבקש לעקור את הכל, רצה לעקור את כל עם ישראל מהעולם, זה לא דברים פשוטים. לכן חשוב, רבותיי, לומר את ההגדה בצורה נכונה וטובה. אתם יודעים, יש מנהג שמחלקים, כל אחד אומר פסקה. כל אחד קורא איזה פסקה, אבל חייבים כולם לומר את כל ההגדה מההתחלה ועד הסוף. זה לא מספיק שכל אחד קורא פסקה. הוא קורא בקול בסדר, אבל בלחש תקרא בעצמך גם כן. זה גם נשים וגם גברים חייבים במצוות. נשים חייבות בכל המצוות של הלילה, כמו הגברים בדיוק. גם במצוות מגיד. אז אמר לי אחד, הרב, אתה יודע, זה ממש מעניין. תמיד, איפה שאני לא יושב, יוצא לי תמיד הפסקה שלי. משהו ממש מעניין. רשע מה הוא אומר. כל הזמן יוצא לי אני הפסקה. אל תדעו את עצמך, חס ושלום כרשע. אתה לא רשע. תמיד, איפה שאני לא יושב, יוצא לי הפסקה שלי. טוב, אבל בכל אופן, צריך לומר את ההגדה, צריך כל אחד מהכוסות, רבותיי, אומרים על זה דבר שבקדושה. הכוס הראשונה, אומרים עליה את הקידוש. הכוס השנייה, אומרים עליה את ההגדה. הכוס השלישית, מברכים עליה את ברכת המזון. הכוס הרביעית, זה שהלל, אומרים את ההלל. והשנה הוא צריך לומר את ההלל, רבותיי. מה זה? בריקודים ובמחולות, זה לא איזה הלל צריך להגיד השנה, הוא השתבח שמו, בורא עולם איזה ניסים ונפלאות. משהו לא... אנחנו לא מבינים, פשוט לא מבינים מה קורה איתנו. מרוב התדירות של הניסים, לא מבינים מה קורה. השתבח שמו בורא עולם. אז צריך להגיד את זה באמת בשמחה, זה הכוס הרביעית. הכוס החמישית, כוס של אליהו הנביא. עכשיו תגיד לי אתה, אליהו הנביא שותה את הכוס או לא שותה את הכוס? תגיד את האמת. מה אתה אומר? לא שותה. אה? לא, ברור שלא. לא שותה? שותה. מי אמר לך שלא? הוא לא אוהב מיץ ענבים. הוא לא אוהב מיץ ענבים. רגע, אם הוא לא שותה, למה אתה שם לו? למה אתה שם לו את הכוס? אם ירצה לשתות, אני מכין לו. אם הוא רוצה לשתות. זה יש לו. גם פותחים אתה את יודע מה, הבית. אם כבר דיברת יהודה, אז אני, איך אומרים, אני אמשיך איתך. ואתה השארת לו את הדלת פתוחה או נועדת את הדלת? חלון דופק. התחלנו עם המעקפים, אה? פתוחה. השארת לו פתוחה. הנה, חזק ברוך, אתה רואה לפחות, הוא מאמין שהוא יבוא, שהוא לא פתוח. אני לא יכול לסגור את זה. מה אתה סוגר לו את הדלת? קם בבוקר עם חתול. השם ישמור. טוב, בכל אופן, שמים את זה למה? כי יש בגמרא שיטה שאומרת שצריך 5 כוסות. לא, יש מחלוקת מה זה 4 לשונות של גאולה. יש אומרים שעוד לשון אחד זה גם כן נקרא גאולה. אז לכן אנחנו שמים את הכוס של אליהו הנביא. מה זה אליהו הנביא? הוא תשבי. כתוב תשבי, יתרץ קושיות ובעיות. זה תיקו. נשארנו בתיקו. אם צריך כוס חמישית או לא. אז קוראים לזה כוס של אליהו. שאליהו יבוא ויגיד, כן, הייתם צריכים או לא הייתם צריכים? אנחנו שמים את הכוס, בכל מקרה. אבל הילדים הקטנים מה אומרים? אליהו יבוא בלילה וישתה. אז האבא קם בלילה, שותה קצת, ואחר כך אמר, אליהו היה פה. הנה, אליהו היה פה, הוא שתה לנו מהכוס, ברוך השם, קיבלנו את הברכה של אליהו. בכל אופן, אז זה העניין של 4 כוסות, ויש לנו גם כן מצווה לאכול 4 כזיתות של מצה. 4 כזיתות. במוציא מצה אנחנו אוכלים 2 כזיתות, אחר כך כורכים את המצה עם המרור עוד כזית, ובסוף אוכלים אפיקומן. אפיקומן זה הסוף, הוא כנגד קורבן פסח. כנגד קורבן פסח. בזמן שבית המקדש קיים הם מקריבים קורבן פסח. היו אוכלים את הסעודה ממה שאתה רוצה, מקורבנות שלמים, ובסוף היו אוכלים לפחות כזית מהכבש של קורבן פסח, זה היה על הסבה, משלים את הסובה. לכן כתוב שאדם יזהר לא לאכול בסעודה יותר מדי. כי מגיעה הסעודה בליל פסח, או אנשים רעבים לא אכלו כל היום, יאללה, אוכלים ואתה אומר לו, תקשיב, יש כזית של מצה בסוף של אמר, כבוד הרב, אל תדאג, אני אוכל, אין לך מה לדאוג. ואוכל, אחר כך בעלת הבית בא, אומרת, שמע, נשאר איזה 2 חתיכות עוף בסיר. מישהו רוצה? אומר, תראי שלא יהיה בל תשחית, תביא גם את זה, אנחנו נאכל אותו גם כן, יאללה. אוכל גם את זה,
אתה מתחיל לחלק אפיקומן, אתה רואה אותו דמעות של תנין. מתחיל לבכות לך, הוא אומר, הוא כבוד הרב, אין לי כבר מקום לכלום. לא, את האפיקומן צריך לאכול על הסבא. אתה אוכל את האפיקומן, עם זה אתה שבע, אחר כך לאכול עוד בשר, עופות, כל מיני... יש לך את כל השבוע, אל תדאג. במשך כל הפסח, יש לך זמן מספיק מה לאכול. בסוף הסעודה, לפני ברכת המזון, אוכלים את האפיקומן. ויש הלכה שלא כולם יודעים אותה, רבותיי. אחרי האפיקומן אסור לאכול כלום. לאכול דווקא. שום דבר. לשתות מים מותר. קפה. קפה ותה, הרב עובדיה מתיר. זה גם לא כזה חלק, אבל הרב עובדיה מתיר. עד הבוקר. מה היסוד של האיסור? עד הבוקר. מה? מה היסוד של האיסור? היסוד של האיסור הוא שכיוון שהמצה הזאת היא באה כתחליף כביכול לקורבן פסח, אחרי קורבן פסח היה אסור לאכול כלום כדי שישאר לך טעם קורבן פסח בפה. היום לצערנו עוד אין לנו קורבן פסח, עוד, אבל כנראה לפי כל הסימנים, די. כל פעם אומרים, עוד מעט, אבל הפעם זה נראה אמיתי. עד אחר ברכת המזון? הפעם זה נראה אמיתי, בעזרת השם שנזכה ונהיה ראויים. אני הרב מודיע לך מעכשיו, ברגע שהוא מגיע אני תופס בגלימה שלך. אני לא יודע, אני צריך מישהו שיעזור לי, אני מפחד. אנשים אומרים, כן, שיבוא כבר המשיח, יבוא. הלו, אתה יודע מה כתוב על המשיח? המשיח מריח אותך ביראת השם. הוא מריח את יראת שמיים שלך. ויהיו אנשים שהוא יעיף אותם עם הריח המסריח שלהם קילומטרים, הוא יעיף אותם. זה לא כזה פשוט. זה שהוא יבוא המשיח. זה לא סיפורים של רנטגן דו רנטגן. הוא רנטגן אמיתי, הוא רואה אותך, איך אומרים, שקוף, הוא רואה אותך. אבל שנזכה בעזרת השם. אז לכן צריך שישאר, עכשיו לא קוראים, זה הטעם של המצה, שישאר לך בפה. לכן גם האחרונים דנים על הקפה, כי הקפה קצת מעביר את הטעם. אבל זה עדיין שתייה, עדיין זה שתייה. אכילה, אסור לאכול כלום אחרי זה. לכן אלה... מה? עד הבוקר. עד הבוקר. מהאפיקומן, שהוא לפני ברכת המזון אמרת? כן, מהאפיקומן. אז איך אנחנו שותים אחרי ברכת מזון? יין? כן, של 4 זה היין כוסות. שתקנו חכמים. זה שתקנו חכמים. אבל אם אתה רוצה לשתות אחר כך מים, דברים כאלה, רק מים. אתה שותה תה וקפה, הרב עובדיה מתיר. אבל מה אנשים עושים? אומרים את הסדר, הולכים לפינת קפה, מביאים עוגיות קוקוס, עוגיות בוטנים, ג'עלה, פיצוחים, קפה, מתחילים לדבר שטויות, כן? במקום לספר בסיפור יציאת מצרים. תגיד מה אתה אומר על טראמפ, מה אתה לא אומר על טראמפ. ביבי מלך העולם או לא? מלך הארץ. מה, בטח. כמה שנים אומר לו, בוא, יש לו אינטרסים, אל תחשוב. השם רחם. זה מה שמתאים הלילה? זה מה שמתאים הלילה? רבותיי, אני אומר לכם, יש ספר שנקרא מעם לועז. מכירים את זה? מעם לועז? יש אותו על הגדה של פסח, ויש אותו על חומש שמות. תסתכלו שמה, פרשת בו, פרשת וארא, כל המכות של מצרים. אתה קורא שם דברים כאלה נפלאים, איזה יופי של דברים, זה לא יאומן, ממש. הכל ממקורות של חז"ל, זה לא סתם דברים. באמת, עד שתחטפנו שינה. אתה רואה מה, איזה מכות הקדוש ברוך הוא הביא עליהם, ואיך הקדוש ברוך הוא היה מבדיל בתוך מצרים, בין המצרים לבין היהודים. זה לא יאומן. הרי היה להם מכת דם. כל המים שלהם דם. עכשיו, בן אדם רוצה לשתות. זה לא היה צבע של דם, זה היה דם. דם עם פלזמה, עם כדוריות לבנות, כדוריות אדומות. אי אפשר לשתות את זה. אי אפשר. עכשיו, המצרי הולך למות. הוא אומר לי, יהודי, תגיד, אתה לא צמא? הוא אומר, בטח, יש לי מיני בר בבית, אני שותה כמה שבא לי. ויוצא לך מים? הוא אומר, תביא לי כוס מים. הוא אומר לו, בבקשה. מביא לו כוס מים, נהיה לו דם ביד. הוא אומר לו, תשמע, איך זה? אצלך זה המים. הוא אומר, תקשיב, לא יודע מה אגיד לך. אומר המדרש, עד שהוא לא היה משלם לו על זה תאבין ותקילין במחיר, איך אומרים, בפולפל, אפילו אם היהודי היה שותה מצד אחד, והמצרי שותה מהצד השני, ליהודי מה יוצא מהקש? מים. למצרי מה יוצא לו? דם. איזה ניסים ונפלאות. כשאתה קורא את זה, אתה רואה כמה האמונה שלנו מתחזקת בקדוש ברוך הוא. הוא שולט על העולם. הוא כל יכול. כל יכול. מי יכול לעשות דבר כזה באותו כוס?
לזה יוצא דם ולזה יוצא מים, מה? תגיד, זה או לשניהם יצא דם או לשניהם יצא מים. לא, מה הקדוש ברוך הוא לא, אני אחליט. למי? אני אחליט. ועוד מלא מדרשים באמת נפלאים. אני חושב, אחרי הסדר כדאי לקחת את המעם לועז, או לקחת את המדרש תנחומה, או ספרים שדומים, הלשון מאוד קלה, לא מסובך. ולקרוא את כל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה שם, זה באמת דברים ממש, אתה רואה שהיה להם פסלים ענקיים שעמדו שם מאות שנים. עם ישראל עוברים לידם, הם מתפרקים, נמסים, אדם כאילו, איך אומרים, נהיו אבק. כבוד הרב, זה נכון שבמכת חושך לא באמת החשיך את העולם, אלא החשיך את העיניים של המצרים? כאילו עיוור את המצרים? זה לא מדויק. אפלה, לא יכלו לזוז גם. כי כתוב, וימש חושך, החושך היה כל כך עבה, שהם גם לא יכלו לזוז. כלומר, כל אחד נתפס במצב תנועה שהוא היה. אם הוא היה ככה, הוא נשאר ככה. עכשיו, הוא רוצה להזיז את הידיים, החושך מפריע לו. רואים מפה שהחושך היה מוחשי. זה לא רק שהעיניים שלהם התעברו והם לא ראו את האור, אלא החושך היה מוחשי. ועם ישראל היו רואים רגיל? עם ישראל רואים רגיל, הרי מה קרה? בגלל שעם ישראל ראו רגיל, והוא לא רואה כלום, הוא נכנס לבית שלו, פתח לו את כל הארונות, ראה את כל התכשיטים, את כל הכלי כסף, את כל הכלי זהב, ידע כל מה שנמצא. כשהוא בא לצאת ממצרים, הוא אומר לו, תשמע, אתה יכול להשאיל לי קצת תכשיטים ככה לאישה? לא נעים, יש לנו חג יפה שבו שזה תכשיטים וזהו. אין לי, בחטא מוחמד, אין לי, בחטא אבנו, בחטא אבו, אין לי, אין לך, בוא לארון הזה שם, תעדו נראה. אם יש לך או אין לך, הוא אומר, וואי, מה? המוסד הגיע גם לפה? גם את הארונות שלי, אתה יודע מה יש לך ושמה? בימי החושך הם הלכו, ראו הכל, מה יש להם, מה אין להם? לא יכול להגיד לו שאין לו, מה אין לך? הוא אומר לו, תגיד לי איזה גביע מזהב, אני רוצה לעשות שם קידוש. יש לי לגביע מזהב? הוא אומר, אני גביע מזהב? מאיפה יש לי דברים כאלה? הוא אומר, אני אראה לך איפה זה. בוא, תראה, היה מראה לו, בימי החושך. מצד שני, תראה מה זה, איך הקדוש ברוך הוא מחשבן כל דבר. מצד שני, כל הניסים וכל הנפלאות וה10 מכות שראו במצרים, הרי לאט לאט האמונה הלכה והתחזקה. במכה הראשונה, אחרי שנגמרה המכה, אז באו החרטומים האלה, כל אחד עם חרטום יותר גדול מחברו, ועשו מודעה בעיתון. תופעת טבע שקורה פעם ב-250 שנה. כל אדם שהיה עם אלה שמתו, כל הבעלי החיים שמתו ביאור למטה, פתאום צף ועלה למעלה, וזה לא היה מכת דם, עזוב, זה לא מה שרבנו, זה תופעת טבע. אז האנשים הטיפשים, מה אמרו? וואלה, צודק, מה, יכול להיות תופעה כזאת. אז זה לא היה מה שרבנו, יאללה, אגב, צפרדע, אתה דורך עליה, היא נהיית נייר, אבל זה, אתה דורך עליה, יוצא ממנה 60 חדשים. זה נראה לך נורמלי? לא. אז התחזקו. במכת קינים, כבר החרטומים, החשפים הכי גדולים, אמרו לפרעה, תקשיב, אצבע אלוהימי. די, אנחנו מרמים ידיים, אין לנו מה להסביר. זה משהו משמיים. אז אנשים התחזקו. אבל תראה, עם כל זה, עם כל הניסים, עם כל הנפלאות, עם כל מה שהם ראו בעיניים, אומר, חמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. יש אחד אומר, 1 מ5, ואחד אומר, 1 מ50. חמושים עלו בני ישראל. הם לא קיבלו אמונה בהשם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שאין לו אמונה, איך אני אקרא לו את היום? מי שאין לו אמונה, מה אני אתן לו תורה? מה הוא יעשה עם התורה הזאת? אז מה? הם מתו במצרים. אבל כדי לא לבזות אותם, הקדוש ברוך הוא שמר על הכבוד שלהם. מתי הם מתו? במכת חושך. כשהיה חושך ובמצרים לא ראו כלום, הרשעים האלה שלא קיבלו אמונה עם כל הניסים וכל הנפלאות, מתו במכת חושך. קברו אותם מהר, ונגמר הסיפור. זאת אומרת, מכת חושך מצד אחד, זה היה מכה למצרים, מצד שני זה היה הצלה לכבוד של עם ישראל. לא מתאים. יראו אותם ככה שהם מתים ולא מקבלים אמונה. אז רבותיי, יש מה לדבר על זה באמת עד הבוקר. לא לדבר שטויות בלילה הזה. הלילה הזה, אתם יודעים, יש אצלנו בהר-נוף, יהודי אחד צדיק, קוראים לו הרב מנשה שועה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. הוא
מהרבנים הוותיקים של פורת יוסף. יהודי צדיק, חכם, דיין, גם בקיא בקבלה. הוא מה עושה בליל פסח? הוא מודיע לכולם. בליל פסח, משעה 1 עד הנץ, לימוד בבית המדרש. לומדים בבית המדרש. באים, הוא מספר להם סיפור יציאת מצרים. מדרשים, מאמרי חז"ל, גמרות, כל מיני דברים ככה, עד הבוקר מתפללים בנץ הולכים הביתה. באתי לה פעם, אמרתי לו, הרב, מאיפה הבאת את המנהג הזה? אנחנו יודעים, נשארים ערים בליל שבועות, נשארים ערים בהושענא רבה, יש כאלה אולי בשביעי של פסח, נשארים קצת, אבל בליל פסח? מאיפה הבאת? אומר לי, כבוד הרב, אני מתפלא על השאלה שלך. בליל פסח, כל מילה שאתה מספר בסיפור יציאת מצרים תקיים מצוות עשה מהתורה. כל מילה מצוות עשה מהתורה. ואילו בליל שבועות זה רק מנהג. מנהג נשאר ערים. אז אם את המנהג אתה עושה, לא תשאר ער בליל פסח, ספר בסיפור יציאת מצרים, וזה מעניין. יש שם איזה 150 איש. באים בליל פסח, נשארים ערים עד הבוקר, מתפללים בנץ. מספרים בסיפור יציאת מצרים. זה דבר גדול מאוד. לכן רבותיי, ננצל את הלילה הקדוש הזה. זה לא לילה פשוט, בכלל. נכון, תקנו לנו לשתות 4 כוסות, תאכלו את הכזיתות, סעודת מצווה, הכל בסדר. אבל זה לילה כל כך גדול וכל כך קדוש, ושערי שמיים כל כך פתוחים, צריכים בעזרת השם לנצל את זה, לעשות את הסדר כהלכתו. לקחת את ההגדה, לעבור דבר דבר, ברוב ההגדות כתוב בקצרה, ככה מה עושים עכשיו, מה עושים עכשיו, לעשות את הכל כמי שצריך לפי ההלכה, בעזרת השם נזכה, ויהיה לנו לילה של גאולה וישועה, בעזרת השם. כבוד הרב עכשיו, כבודו עד הנץ. שאלה, אפשר לשאול עוד? שאלה. שאלה אחת. האם אדם שנוהג לאכול, לטעום משהו אחרי הקידוש, כן, כדי שאנשים יהיו רגועים, כן, האם לעשות בורא נפשות? בוודאי. הרב עובדיה כותב בחזון עובדיה, וככה מנהג כל העיראקים בבגדד, שמיד אחרי הקידוש היו אוכלים את הביצה. היו אוכלים את הביצה, גומרים לאכול את הביצה, אומר הרב, לברך בורא נפשות, ואחר כך להמשיך את הסדר. כי אם אתה לא תברך בורא נפשות ותברך על הכרפס, אתה תסתבך עם הברכה של הכרפס שהיא פותרת את המרור, שאתה תאכל אחר כך. אז לכן, אז אני לוקח פחות מגזיים. בדיוק ככה. ואתה לוקח פחות מגזיים כדי שלא תצטרך לברך בורא נפשות. אז הרב עובדיה אומר, את הביצה אוכלים מיד אחרי הקידוש, ומברכים עליה בורא נפשות, ואחרי זה תמשיך את הסדר כהלכתו, ולפעמים באמת זה טוב. זה קצת מרגיע את האנשים, והיום אנשים ככה רעבים, לא אכלו, חלק לא אכלו מהצהריים, חלק לא אכלו מהבוקר, הרי אסור לך לאכול לא חמץ ולא מצה, ואתה כל הזמן, איך אומרים, מתוסבך עם עצמך. הבכורים צמו. והבכורים צמו, הם לא שמעו סיום מסכת. אז ממילא, אנשים קצת לא רגועים. אבל אתה נתן לו לאכול ביצה, איך אומרים, קצת משקיט את רעבונו. הוא לא יסבע מזה, אבל משקיט את רעבונו. מצד שני, אמר לי מישהו, אמר לי כבוד הרב, אצלנו עשינו משהו אחר. מה? הוא אומר, אנחנו מביאים אורז ועוף, וכל אחד מקבל צלחת, יושב ואוכל, מברכים בורא נפשות, ואחר כך ממשיכים את הסדר. אמרתי לו, טמבל מדאורייתא מדרבנן. הרי מה? כתוב בשולחן ערוך שכבר משעה 10 ביום אדם לא יאכל אכילת קבע כדי שיאכל בלילה את המצה לתיאבון. עכשיו אתה בא, משעה 10 לא אכלת, אתה מגיע כבר קרוב לאכילה של המצה שצריך לאכול אותה לתיאבון, מה אתה עושה? אוכל צלחת של אורז עם עוף. אתה אוכל ביצה, בסדר. נו, מה זה ביצה? בחייך, בקושי מגיע לגרון. אבל קצת, איך אומרים, משתיק את הבטן. אבל לבוא לאכול עכשיו להגיד בוא נביא עופות, נביא אורז, נביא זה, מה? זה בדיוק הפוך ממה שתקנו חכמים. צריך שתאכל את המצה לתיאבון. לכן אם אתה אוכל ביצה, או אפילו לא רק ביצה, אתה אוכל איזה חתיכת תפוח אדמה, אני יודע מה, אוכל איזה משהו שמשתיק לך את הרעב, זה בסדר, ותברך מיד בורא נפשות, ואחר כך תמשיך את הסדר כהלכתו. בסדר? חזק ברוך. טוב, ברשות רבנו הרב, להתחבר לדברים. הרב עובדיה פותח את הפירוש להגדה של פסח, שנמצאת בסוף חלק חזון עובדיה פסח. בראייה מובהקת,
אולי נביא שני ראיות מובהקות, דברי הזוהר. לא שצריכים ראיה, אבל לחיות את זה. שבלילה הזה ליל הסדר, ליל שימורים, לילה שמור מן המזיקים, שערי שמיים נפתחים וטללי ברכה יורדים. לכן בעצם גם יש סגולה נפלאה, אנחנו עם סגולה, אוהבים סגולות, שבקטע של ונצעק, שעם ישראל צעקו, ושם זה בעצם היה נשק שובר שוויון של עם ישראל שכוחם בפיהם, אז מהמקום הזה אדם יכול לצעוק על כל הרשימת קניות האישית שלו, על כל הדברים שצריך להם, בין בפרנסה, בזיווג, בזרע של קיימה, בשלום בית, בכל דבר ודבר, וראינו רבים שנושעו בסגולה הזו. כפי שאמר ראובנו הרב, הלילה הזה, ליל שימורים, לילה שמור מן המזיקים, אחד הראיות העממיות לזה, ידוע שבליל ראש השנה לא אוכלים אגוז, כי אגוז בגימטריה ח'. נזהרים אפילו לגוע באגוז, אפילו להביא אותו לשולחן. אבל בלילה של ליל הסדר ידוע שאת הכליות והאגוזים למי נותנים? לילדים. כלומר, מה שאנחנו בתור אנשים מבוגרים עם מערכת חיסונית חזקה רוחנית, לא רוצים להתמודד בראש השנה יום הדין, אני בדיוק בא להגיד שהשנה יש לנו אתגר נוסף. תרד ותשש. להסיר הקמומיות שבלב. אז מה שקורה, שבלילה הזה, אפילו הילדים יכולים להתמודד עם מה שאנחנו המבוגרים לא יכולים להתמודד בראש השנה. לכן הלילה הזה לילה שמור מן המזיקים. הרב עובדיה מביא לזה ראיה, מזה שאנחנו פותחים את ההגדה של פסח, בהלחמניה ידוע שבימי הסליחות, אם אין מניין, את הקטעים בארמית לא אומרים. למה? כי רק כשיש מניין בעשרה שכינתה שריה, מדברים ארמית. המלאכים לא מבינים ארמית. לכן מחכים שיהיה 10, ואז אומרים את הקטעים בארמית. את ההגדה של פסח אנחנו פותחים בארמית, כי בלילה הזה בעצם, כפי שאמר רבי אלעזר, כל הנמצא ליד החולה, יאמר לו בארמית, בריך רחמנא לישלם. למה בארמית? כי שכינה נמצאת למעלה מראשותיו של חולה. אותו דבר בלילה הזה, ליל הסדר, השכינה נמצאת איתנו, שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו, כי בימים מהם בזמן הזה, כי אימץ אתך מארץ מצרים, יראינו נפלאות, בניסן יגאלו, בניסן עתידין להיגאל, שהקדוש ברוך הוא אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא מלאך, אני ולא אחר מהקדוש ברוך הוא. הוא בעצמו בא, ולכן כיוון שבלילה הזה הקדוש ברוך הוא איתנו, אפשר לפתוח את ההגדה של פסח בארמית, גם אם אין מניין. זה רציתי להתחבר לדברי ראובנו הרב, כמה חשוב הלילה הזה, כמה הוא לילה מסוגל ליל שימורים הוא. לכן באמת האדם לפעמים מגיע ללילה הזה כמו זה קורבן פסח. אחרי 4 כוסות, גם אחרי הכזיתות שהוא מכניס את הקיבה לדיפרנציאל גבוה, ואחרי 4 כוסות למי שגם בכלל מחמיר לשתות יין יבש. ואז הוא בכלל מרגיש איזושהי עליית נשמה, נרדם כבר בתוך שיר השירים, אם לא בברכת המזון, כבר האדם חוטפתו שינה. אדם באמת צריך לשים לב על הנשמה, לבוא מוכן ללילה הזה. לילה גדול וקדוש הוא לנו. יהי רצון, שכמו שאיחל ובירך ראובנו הרב, נזכה בעזרת השם השנה לעשות קורבן הפסח כהלכתו בירושלים הבנויה, אמן. אני להתחבר על הדברים. אנחנו עכשיו נקרא בעזרת השם בשבת הקדושה חומש חדש, פרשת ויקרא, וכפרשת ויקרא נקראת חומש ויקרא נקרא ספר הקורבנות. אדם כי יקריב מכם, העניין של ההקרבה. עכשיו אנחנו נמצאים בפני ימים של הקרבה. אומנם המשפט העממי שאנחנו תמיד מציינים אותו, שאבק זה לא חמץ והבעל זה לא קורבן פסח, אבל על כל פנים, בפרט אחרי העובר שהיה בסוף שבוע, אבל על כל פנים צריך לדעת שהאדם צריך להתאמץ ולהשתדל בכל נפשו ומאודו על מנת לנקות. כתוב שככל שהאדם משתדל בניקיונות ומזיע על הדבר הזה, אז כתוב שבדמעות, גם בדמעות שיש, כן, וגם בזיעה שיש לו, כל המאמץ הזה שלו, הוא בעצמו הופך להיות קורבן, הוא בעצמו מקריב לקדוש ברוך הוא את היכולות שלו. זה רמוז בעניין, בעבודת השם, אדם כי יקריב מכם עולה לשם. שאדם הוא מקריב, פה אנחנו נמצאים בבית הכנסת במושב הקדוש הנפלא, כן? יש אנשים שמגיעים לפה 40 דקות ברגל בשבת. במושב זה שכר פסיעות גדול מאוד. יש כאלה מגיעים ממושבים סמוכים בכלל. ככל שאדם מתמסר, אדם מתמסר עכשיו לשיעור, כן? הרב ברוך הוא אומרים לפעמים להגיד בשיעור בפרט בשבת, זה בעיה של אמירה לנוכרים. אתה רואה את כולם כבר ויעבור על פניו, נרדם, ונוחר עוד.
כן? אז האדם מוסר נפש, אני תמיד מזכיר, חביבים דברי חכם בן ציון אבא שאול, שפעם מישהו בא ואמר לו, כבוד הרב, אולי לא אגיע לשיעור הקבוע שאני הולך אליו, כיוון שגם ככה אני אעבור על פניו, איך שאני מגיע, בקושי אשתי דוחפת אותי החוצה מהבית, הרי שאני כמעט נרדם על הספה, ואז אני אעבור על פניו, ורבי חנניה מעיר אותי רק להגיד את הקדיש או לענות אמן. אז אולי אני אשן בבית כמו בן אדם על הכרית. אמר לו חלילה, משתי סיבות לא. דבר ראשון, גם אם אתה, יהיו לו חזה, מזלי חזה, הנשמה שלך היא נמצאת, היא שומעת. ודבר שני, בבית יודעים, אבא הלך לשיעור תורה. לכן דרך אגב, הזכרנו פה שבוע שעבר, בויקל פיקודי, מה פתאום משה רבנו 40 שנה במדבר מלמד את עם ישראל תורה. פתאום פה התורה נזכרת להגיד שהוא הקיל אותם. אומר האור החיים הקדוש, שעל ידי שעם ישראל חטאו בעגל, מטה קרנם והוסר עדיה מעליהם. היה להם ממש רגשי נחיתות גדולים. אז משה רבנו לימד אותם שעל ידי שיעור תורה, על ידי התקהלות לשיעור תורה, האדם זוכה להמתיק דינים נוראים. גם בעל התניא מביא את זה מפורשות מהמדרש, שבשעה שאדם לומד תורה, מתמתקים מעליו ומעל בני ביתו הדינים. לכן ההתקהלות ללמוד תורה, האדם אומר לך, כל התורה כולה 200 מגה, מביא לך איזה טאבלט ככה, כן? אבל זה לא שיעור תורה. שיעור תורה בדיבוק חברים זה אחד מקנייני התורה. בפרט ששומעים תורה מפי החכם, מתמתקים הדינים מעל האדם. אז זה בעצם העניין שאדם מוסר נפש על דבר. כשאדם מוסר נפש על דבר, אדם כי יקריב מכם, עולה לשם, זה עולה לקדוש ברוך הוא. אדם עייף, אדם עבד קשה, אינה חינמי. אבל הוא בא ומוסר נפש על השיעור. באמת, אני פעם אחת, חתנה דבי נשיאה, שיהיה בריא, לקח אותי יום שישי אחד שהתארחתי אצלו, לשיעור של אהובנו הרב בקריית גת. אני לא האמנתי. יום שישי, וזה לא יום שישי של קיץ, יום שישי של חורף. שיעור בשעה 2:30, תקן אותי אם אני טועה. חשבתי, אנחנו נשלים ל2.5 אנשים שיבואו, חתנה דבי נשיאה ואני, אולי הצלם גם שיהיה. רבותיי, הבית כנסת מלא מפה לפה. אני לא האמנתי, זו שעה כזאת קשוחה, אנשים באים. 2:30 יום שישי. וזה לא אנשים שנראה שהם מחפשים לברוח מהבית בשעת השיעי, לא. זה נראה אנשים רציניים. אנשים שכנראה קראו בנץ לעזור ולבוא לשיעור. אני לא יודע מתי אהובנו הרב חוזר, על איזה טייס אוטומטי חוזר. דרך אגב, אהובנו הרב, אני כל השבוע שאלתי את חתנה דבי נשיאה את השאלה הזאת, הציקה לי. היה שבוע שאצלנו בבית המדרש שאלה, יש לו שכנים סינים, אצלנו יש פועלים סינים של הנמל הסינים. הם גרים איתו בשכנות. הוא חיפש גוי של שבת. אז הוא קרא לשכן הסיני, והשכן הסיני לא ידע מה הוא רוצה ממנו, לידע בשכבה ובקומה, אז הוא שם לו את האפליקציה שיגיד לו מה הוא רוצה, זה מתרגם לו. השאלה לגבי שבת, זו שאלה, אני מבקש מאהובנו הרב אחר כך את המענה לשאלה הזאת, האם מותר להגיד שהוא מתרגם את עצמו כדי להבין מה הוא רוצה. כן, באפליקציה, הכל באפליקציות היום. האדמו"ר מאיה השליטה. על כל פנים רבותיי, אדם מוסר נפש, זה לא החוכמה, העיקר להלהיט את עצמו בכל מיני. החוכמה הגדולה שאדם מוסר נפש על דבר. כשאדם מוסר נפש על דבר, אז הדבר הוא בניחוח אחר לחלוטין. שמעתי היום סיפור נפלא, סיפור ממש נפלא. סיפר אהובי הרב גואל אלקריף, השם ישלח רפואה שלמה לביתו היקרה, כל חולי עמו ישראל ברחמים. הוא סיפר שהיה בבני ברק יש איזה ארגון של עזר מציון, שמחפשים כל מיני אנשים, מתנדבים, מוזיקאים, כל מיני, לבוא לשמח ילדים חולים. אז הגיע איזה טייס, הטייסים היקרים והאהובים שלנו, השם ישמור עליהם מכל חייל עמו ישראל, ועושים עבודת קודש, מחרפים את נפשם למען כלל ישראל, ורואים ישועות ורואים נפלאות. אז היה איזה טייס שהוא יצא לפנסיה, והוא היה לו מסוק פרטי. הוא בא לארגון הזה והתנדב להסיע ילדים חולים בשמי הארץ, להם הרגשה, חוויה קצת להמתיק להם את הטיפולים הקשים שהם עוברים. והילד הזה קראו לו חיים בן ציון, לרפואה שלמה. הארגון בחר אותו אחרי שהוא עבר טיפולים קשים והקרנות קשות, השם ירחם. אמר לו, בוא, תעלו במנחת של המסוקים, הטייס ייקח אותך לאיפה שאתה רוצה. אתה רוצה מעל הכותל, אתה רוצה מעל מדבר יהודה, איפה שאתה רוצה, ייקח אותך. אמר לו, אני גר בבני ברק, הוא אומר לו, אני רוצה בבקשה לעבור מעל רחוב בן זכאי. הוא אומר לו, מה יש ברחוב בן זכאי? הוא אומר לו, שם ההורים שלי גרים, כל כך ההורים לא ישנים לילות והולכים איתי לטיפולים קשים, הוא אומר, אני רוצה לנפנף להם לשלום, אם אתה יכול קצת להנמיך טוס, אני אנפנף להם לשלום, אני אתן להם קצת גאווה. בלב שלו הילד הזה הבליח, אולי, מי יודע, בקרוב הוא אומר לו, אני אנפנף להם לשלום באמת מן השמיים, בכה הילד ממש. כל כך נקרא לו הלב לטייס הזה, יהודי יקר. אבל לא אין בעיה, קיבלת. אני לוקח אותך ואחר כך אני גם לוקח אותך לכותל. טוב, לוקח אותו, אל מנופף להורים שלו לשלום, והטייס ממש בכה. ממש בכה, כאב לו. אמר לו, אתה כזה צדיק, רצית כל המצב הקשה שלך לקיים את המצווה של כיבוד הורים.
הוא אומר לו, אני לצערי לא מקיים מצוות, אני לצערי בן קיבוץ. הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אפילו כיפור אני לא שומר. אבל לרפואתך אני ממש מאמין, עוררת בי את הניצוץ. תגיד לי אתה, מה אתה רוצה מצווה אחת שאני אקח על עצמי, אבל חד פעמית ולא באריזה של 50? כן, היום חד פעמית באריזה מינימום 25, אנשים אומרים לך 20 חד פעמית, זה נהיה יותר. אז הוא אומר לו, בכלל יש כאלה באריזות שלו שירד עם 300, הוא אומר לו, חד פעמי, אני מוכן לקבל מצווה שתגיד לי. אז הילד אמר, זה גם היה סמוך ליום כיפור. אמר לו, הזכרת את יום כיפור? אם תוכל לצום ביום כיפור לרפואתי. הוא אומר, זה ילד יהודי קדוש טהור. אמר לו, קיבלת. ובאמת, במוצאי כיפור המשפחה מקבלת טלפון, זה מהטייס. הטייס סיפר לו שפעם ראשונה בחיים שלו שהוא צם ביום כיפור. טוב, באותו שבוע מקבלים פעם שנייה דרישת שלום לצערנו הרב מהטייס הזה, שבתאונת מטוס קל שהייתה, הטייס הזה התרסק, והוא הלך לבית עולמו, והאבא והילד הלכו לנחם את המשפחה שלו, ולספר את הסיפור הנוגע ללב כל כך. לאחר מכן, האבא והילד הלכו לרב שטיינמן, ושאלו אותו. היהודי הזה ממש כמה ימים לפני פטירתו, זכה בפעם הראשונה לצום ביום כיפור. האם באמת ליהודי הזה עלתה תשובה? האם זה נקרא שהוא נסתלק מן העולם כזכאי, כאדם שקיבל על עצמו תשובה? אז הרב שטיינמן אמר להם שתי דברים שכדאי להתייחס אליהם, רבותיי. וזה לפעמים גם מצא את היצר לאדם. שאומר לו, מה אתה כזה צדיק? מה אתה? גם ככה אתה אחר כך, גם ככה אתה. אין ככה. עשית דבר טוב באותו רגע, אומר הרב שטיינמן, ברגע שהיהודי הזה רכש לי בו דבר טוב, לשמח ילד יהודי, בוודאי שהוא צדיק. ובוודאי שאם הוא גם ייסר, לא עשה ככה באלן טובה, אלא הלך וצם יום שלם, על פי שהוא מעולם לא עשה את זה ולא הורגל בזה ולא חונך לזה. הלך ועשה את זה, בוודאי שהיה לו הרהור תשובה. ובוודאי שנסתלק מן העולם שהוא זכאי ולא חייב. כן, לימד רבותיי, כמה זה חשוב שאדם מוסר נפש. בדרך כלל גם, לפעמים בשיעורי תורה, בפרט, יש כאלה שהם לבקר בהיכלו. ואז היצר אומר לו, גם ככה כבר חודשיים לא היית, אז מה עכשיו תבוא? את הפנים שלך, יגידו לך איפה היית, מה עשית? עזוב, בוא תוותר על זה, תחליק את זה, בוא תראה את שיעור באדמו"ר מיוטיוב, שם תראה, עזוב, אל תלך לשיעור. תדעו לכם, זו עצת היצר הנורא, אדרבה תלך. ואדרבה, הדבר הזה ממתיק מעליך את כל הדינים. יהי רצון שנזכה להתחזק בעזרת השם. זה גם נכון הדברים האלה לגבי הניקיונות לפסח. אני פעם שואל, הרב, תגיד, אם אני רוצה לנסוע לשבוע לבית מלון ואני אמכור את הבית, האם אני צריך לנקות? האם לא? אנשים מחפשים כל מיני אינסטנטים להתחמק, כל מיני קומבינות. הרב, אני אמכור את כל החדרים, אני אשאיר רק את המטבח ואת החדר שינה, זה כל מיני כאלה פטנטים. אדרבה, אדם צריך לדעת, בדבר שאתה מתאמץ ומתייגע עליו, בדבר שאתה מתאמץ ומתייגע. ואני אומר, הנה, ההתראה רק הזכירה לנו, השנה יש לנו עוד יותר כל מיני בלת"מים כאלה ואחרים. אני אומר גם, שבאים לשיעור במצב הזה, זה קהל קדוש ונפלא, ממלא את בית השם. במצב הזה, אדם היה צריך תמיד להיות צמוד לממד, אבל הממד האמיתי זה השיעורי תורה שלנו. הממד האמיתי זה עת אומרים להתכנס על דבר השם. יהי רצון. אבל ממש אני צריך להחזיק בגלימה שלי, אני אין לי גלימה של סופרמן. אני בקושי אחפש את הרב איפה להחזיק ביחד. אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא ינער ממש בעקבתא דמשיחתא ייתי ולא אחמיניה. יהי רצון שנזכה בזכות השיעור הנפלא הזה עם אהובנו הרב. נזכה בעזרת השם ללכת לאור דבר השם זה ההלכה, ונזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים, אמן ואמן. וחנניה בן הקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, פרח בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו.